הנה הכדור עכשיו ליגביני. ליגביני מחליק את הכדור. יש! ו-3-0! הללויה, בייבי! זה הולך אל החובה. ועכשיו, יעקובו! יעקובו! זה מצב טוב, זה צריך להיות שער, זה יהיה 1-0, וזה יעקובו. רוסו, רוסו יכול לבעוט, יעקובו יעשה 2-0, יעקובו. דימה! 3-0! 3-0 למכבי חיפה נגד מנצ'סטר יונייטד. יגביני, שם! יעקובו יגביני נכנס לרשימת הכובשים של אירופה. I am very happy.